מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין כבר שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של עוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי העושר, וכל מה שהוא משיג הוא תמיד רוצה עוד, אז מה זה נתן לך? עכשיו, מה מצד שני? מצד שני, אם בן אדם ישיג את הייעוד שלו, הוא יפסיק לחפש ייעוד. בן אדם אחרי, בהיגיון הפשוט, לא בהיגיון של הטיפשים, הטיפשים, מבחינתם, אני רוצה את הייעוד שלי, ואחר כך שיהיה לי עוד, ניתן עוד ייעוד. כמו אחת, אחת הטעויות הכי גדולות בעולם, זה הטעות של גן עדן וגיהנום. אנשים בטוחים, סגורים על הקונספט, חלק מהאנשים על הקונספט של גן עדן וגיהנום, וכולם בעולם בטוחים שיש גן עדן וגיהנום, כולם. מה זאת אומרת כולם? גם מי שחושב שאחרי המוות זה נגמר, גם הוא חושב שיש גן עדן וגיהנום. למה? הוא חושב שפה בעולם הזה יש גן עדן וגיהנום. כל החשיבה של האדם שהוא חושב שבדבר כלשהו זה טוב, בדבר אחר זה רע, זה חשיבה שגויה. למה זה חשיבה שגויה? כי גם אם יהיה לך הכי טוב בעולם, אתה תמיד תרצה יותר טוב. ותמיד תוכל להגדיל את זה פי אלף, אז הפי אלף יהיה גן עדן והפחות יהיה גיהנום. זאת אומרת, המשוגעים הם מבחינתם, תביא אותם לגן עדן, ואז בגן עדן זה כמו נגיד שואלים מישהו, למה אתה חי? הוא אומר, אני חי כדי לעשות פה מעשים טובים, ואחרי שאני אמות אני אגיע לגן עדן. אוקיי, ושתהיה בגן עדן, למה אתה חי? נגיד עכשיו, אוקיי, עשית מעשים טובים, הגעת לגן עדן. עכשיו אתה בגן עדן, מה אתה עושה שם? מה התכלית שלך שם? למה אתה חי שם? אז הוא אומר, לא, שם המטרה שלי זה ליהנות. קודם כל, אם עדיין יש לך מטרה, אז עדיין לא, אתה במצב מאוד חמור, אם עדיין יש לך מטרה. אבל אם בגן עדן אתה רק נהנה, אז זאת אומרת שהמטרה הסופית היא שרק תהנה. אז למה אתה צריך לחכות לגן עדן? תנסה להביא את עצמך פה לתחושה של גן עדן. למה, מה הסיבה שרק אחר כך או לפני כן? ואז נכנס פה הדיון שאנשים כאלה, יש אנשים שחושבים שבגלל שיש להם גוף, אז הם לא יכולים ליהנות מהחיים. זה גם כן איזה שטות. אז הם אומרים, לא, רק אם לא יהיה לי גוף, אני אוכל ליהנות מהחיים. אני נכנס לדברים האלה בקצרה, כי זה לא הנושא המרכזי. אבל יש כאלה שחושבים שבגלל שיש להם גוף, הם לא יכולים ליהנות מהעולם. הוא אומר, אחרי שאני אעזוב את הגוף, אני לא יכול ליהנות פה. כי פה יש גוף, איך אפשר ליהנות עם גוף? הגוף מגביל אותך, מצמצם אותך, בלה בלה כלשהו. ואז הוא אומר, טוב, אחרי שאני אמות, אז לא יהיה לי גוף, אז אני אהנה בענה אמיתית ורוחנית וכו' וכו'. אבל הדבר הזה לא נכון. כי משתי סיבות. קודם כל, גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. איזה גוף? בדיוק כמו הגוף שפה. מה זאת אומרת? האני של האדם זה הגוף שלו. כשאתה אומר את המילה אני, זה הגוף שלך. לא משנה אם אתה אומר אני על החתיכת בשר הזאת, או שאתה אומר אני על התחושה שלך. שתיים זה גוף. זה לא משנה על מה אתה אומר את המילה אני. עצם קיומו של האני הוא הגוף. זאת אומרת שמצד האמת אין הבדל מהותי בין גוף גשמי לגוף רוחני. שניהם זה גוף, זה דבר אחד. דבר שני, נניח שבלי גוף אפשר ליהנות. מי נהנה בלי גוף? התודעה. אבל אותה תודעה נמצאת בתוך הגוף. מבחינתה אין הבדל בין גוף ללא גוף. אני רוצה, אחת השאלות שיש לי, שזה קשור גם לייעוד וגם עכשיו לנושא שעברת אליו, לגוף לא גוף, אז תענה בזמנך בקצב. לא, תכף, אז נשאל אותה בנפרד. כי זה קשור שני אלה. אבל נשאל אותה תכף בנפרד. בסדר. אני רק רוצה לסיים לגבי העניין של הייעוד. הנושא הוא פשוט. מי שיחשוב על עניין הייעוד, יראה שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שבו האדם מפסיק לחפש את הייעוד. זאת אומרת, עושר זה המקום שבו מפסיקים לחפש את העושר. הצלחה זה המקום שבו מפסיקים לחפש את ההצלחה. זה נקרא הצלחה. שאפתנות, אם תגיע לקצה שלה, זה המקום שבו תפסיק להיות שאפתן. בקצה אתה בעצם מפסיק, כי אם אתה עדיין ממשיך אז לא עשית בזה כלום. ולכן זה אומר שהייעוד שלך זה להגיע למצב של אין ייעוד. זאת אומרת, נניח שיש ייעוד כלשהו, ונניח, מה הייתה השאלה? האם יש ייעוד ואם כן מהו? עכשיו בוא נניח שיש ייעוד. בוא נניח שבן אדם ישיג את הייעוד. מה יקרה אחר כך? אחר כך הוא יחיה בלי ייעוד. זאת אומרת שאחרי הייעוד, למה אתה אמור להגיע? למצב של אין ייעוד. זאת אומרת שמה הייעוד שלך? להגיע למצב שבו תיפטר מהרצון שלך להגיע לייעוד. יש? כן. ועכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון. מאוד כיוון. שזה יסגור את העניין מאוד איזה כיוון. לגבי התכלית של המציאות. קודם אמרתי בהתחלה שלמציאות שלנו אין תכלית. כי כל מטרה שלא תגדיר, תמיד נוכל לשאול מה המטרה של המטרה ומה המטרה של התכלית. אבל זה בעצם אומר שהתכלית של כל דבר זה הדבר עצמו. זאת אומרת, אם אנחנו לא צריכים להגיע לשום מקום, אז הסיבה שאנחנו פה זה כי אנחנו פה. זאת אומרת,
כמובן עכשיו הייעוד האמיתי של האדם ממה שאני בא לומר עכשיו, הייעוד של האדם זה לחוות את הייעוד שלו בכל רגע. מה זאת אומרת? דמיין שלבן אדם יש ייעוד מסוים, ואז הוא מגיע אל הייעוד הזה. עכשיו הוא חווה את צי האושר, את צי השמחה, את צי השלמות. עכשיו את אותו דבר בן אדם צריך לחוות בכל דבר, בכל פעולה, בכל פעולה. לחוות את צי הייעוד בכל פעולה. הייעוד של האדם, ואז הכל מתחבר לנו בבת אחת. זאת אומרת, מצד אחד אין לך ייעוד, אתה לא צריך להגיע לשום מקום. מצד שני, יש לך ייעוד, כי אתה צריך לחוות את הייעוד. מצד אחד, אתה צריך להגיע למצב של אין ייעוד, של אני לא מחפש ייעוד. אבל להגיע למצב של אני לא מחפש ייעוד, זה רק אם אתה חווה את הייעוד שלך בכל דבר. זאת אומרת, יש סיבה ואין סיבה התחברו. יש תכלית ואין תכלית. זאת אומרת, אם אתה עושה את הדבר כדי לעשות אותו, אם אתה עושה כי אתה עושה, אם הסיבה והתוצאה מתחברים אצלך, זאת אומרת, למה אתה הולך? לא כדי להגיע, אתה הולך כדי ללכת. למה? אתה לא אוכל כדי לעבוד ועובד כדי לאכול. אתה אוכל כדי לאכול ועובד כדי לעבוד. אם אתה חי ככה, אז אתה בכל רגע של המציאות מפיק 100% הנאה, כי אתה תמיד עושה את הדבר בשביל את הפעולה בשביל הדבר עצמו. ואז מצד אחד אפשר להגיד שאין לך ייעוד, כי אתה לא מנסה אף פעם להגיע לשום מקום. ובצד שני אפשר להגיד שיש לך ייעוד, כי מבחינתך כל דבר הוא הייעוד שלך. ואז בעצם אתה משיג את הייעוד בכל דבר. מובן? עכשיו, ברמה הפרקטית, אנשים שנמצאים פה צריכים להתפרנס לדוגמה, אוקיי? שואלים אותי, אני שואלת אותך עכשיו. בן אדם דמיין שהייעוד שלו זה להיות רופא. ושכנעו אותו, טוב מאוד. שלו, והוא דוקטור רציני. הוא צריך להציל אנשים שלא ימותו. היה, כן, הוא נהיה רופא, והצטיינות, עבד בבית חולים, ווואו. פתאום הוא הגיע לשלב שהבין שזה... כן, כשאמרתי שהוא צריך להציל אנשים שלא ימותו, זה היה בציניות, כי בסוף ימותו בכל מקרה, כן? אבל בסדר, הוא צריך להציל אותם שלא ימותו, ו... ברור שזה בציניות. הוא הגיע לשלב שהוא הבין שזה באמת, אין לזה שום תכלית, וזה לא... הוא כבר נמאס לו כבר מהעבודה הזאת. הוא מבין שאין לו ייעוד עכשיו, שכל צעד שהוא יעשה זה הייעוד. הוא כן צריך להתפרנס פה בכדור הארץ, הוא מבין שלא הוא בוחר את ה... אז אין שאלה בעצם. אז מצד אחד אין שאלה... צריך להתפרנס זה גם ייעוד. להגיד אני צריך להתפרנס זה גם ייעוד. מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אולי אתה לא צריך להתפרנס. אוקיי, אז פשוט נגמרו את השאלות. כי אם אני באה מההבנה הזאת, אז אין לי מה לשאול. מה זאת אומרת מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אתה צריך להתפרנס. אתה צריך, צריך זה ייעוד. כן. אם אתה בסוף יודע בוודאות שאתה מת, איך אתה יכול בכלל לעלות על דעתך שאתה צריך לחיות? ואת, כאילו, הדבר, אחד הדברים הכי אבסורדים בעולם... מה, אתה אוכל את עצמך? לא אמרתי לך, אל תהרוג את עצמך, וגם אני עובד וגם אני אוכל. תבין, יש צדיקים, ועוד פעם במרכאות, תמיד זה במרכאות, שהם אומרים, בן אדם לא צריך לעשות השתדלות לעבוד. הוא צריך לשבת על הכיסא, ללמוד תורה, ואלוהים יביא לו את הפרנסה. אתה לא צריך לעשות שום השתדלות לפרנסה שלך, הכל יבוא לך מהשמיים. עכשיו, מה ההוכחה שהם טועים? זאת אומרת, לא, מי אמר, לא בטוח שהם טועים, אבל מה ההוכחה שהם לא מקיימים את מה שהם אומרים? כי מצד האמת, גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא לעשות השתדלות של פרנסה. זאת אומרת, כמו שלעבוד כדי להשיג את האוכל, בן אדם עובד כדי להשיג אוכל, כדי לאכול, כדי לחיות. עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיב, אתה לא צריך לעבוד כדי להשיג את האוכל. אתה צריך להאמין באלוהים שהוא יביא לך את האוכל וזהו. אבל אם אתה כבר מאמין באלוהים שיביא לך את האוכל, אז תאמין באלוהים שעשה אותך בריא בלי לאכול. אם אלוהים יכול להביא לך את כל האוכל בלי לעבוד, אז למה אתה בכלל צריך לאכול? אל תאכל גם כן, תאמין בו. שב, תלמד חזק, ושיבוא לך, ושתהיה בריא, תחיה בלי זה. יותר מזה גם כן, למה בכלל אתה צריך ללמוד? הרי למה אתה לומד? יש פה עוד קטע, ושתבינו, יש פה דרגות. כי פרנסה זה לאו דווקא לעבוד כדי להרוויח כסף. פרנסה גם לפרנס את הגוף, גם לאכול ולשתות ולישון, זה גם נקרא פרנסה, אתה מפרנס את הגוף שלך.
ועכשיו אני רוצה לתת את זה בעוד הקצנה. אז קודם כל, הוא שאומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול.